טוב, אז מה קורה חברים? עכשיו אני בסרטון חדש. אני רוצה להראות לכם את האפליקציה הזאתי. אני יכול לעשות נעליים, פשוט להגדיל אותם. נראה אם אני יכול להגדיל אותם. נעליים, אני קצת נתקעו, עכשיו יש לי פרסומת, זה לא טוב. אז בואו נשחק 1v1 לול. בואו אני אראה לכם איך אני מנצח את כולם שם. אני אראה לכם עכשיו איך אני מנצח את כולם. עכשיו אני מתחיל פה בלכם. אוי שיט, חוסלתי. טוב, לא נורא. טוב חברים, אז הסרטון שלנו זה עכשיו. אני אדבר לכם על משחק הרכבות. תראו. חברים, תקשיבו, בואו נראה. כל מי שמכיר את זה, שאתה יכול לרשום או לדבר בעברית, ואז פשוט אומרת לך הכל, שייתן בלייק. מי שלא מכיר אותה, שיוריד אותה כאן. אני אסביר לכם עכשיו איך מורידים. תרשמו גוגל, כנסו לקישור הזה כאן לגוגל פה, ואז הנה היא נמצאת. אתה יכול לעשות את הסרת התקנה, ואז אתה מתקין את זה ככה. לי זה מתקין מעין כיתה תמר חדש, S24 אפי. אתה לא יכול לעשות את זה, ויש לי את החשבון שלי כבר שמור. למי כן, אבל אני רוצה להראות לכם עוד דבר. סרטון, מה זה? ככה תראה הדמות אנימה שלי, אוקיי? די, זה תמיד יוצא לי... אימפוסיב. די, זה תמיד יוצא לי לא טוב. למה זה מפילטר? מה קרה?
הרעיון סבבה. עוד פעם אני בקלה? מה עשיתי? שנה טובה. די, זה תמיד יוצא לי לא טוב. למה זה? טוב, ביי חברים.